שלום לכם מהכנסת, אנחנו כאן עם עדכון חדשות כלכלי של ערוץ 99, ערוץ הכנסת ודה מרקר. התגובה שלך לדוח של ה-OECD על מחירי הנדלן? קודם כל, בואו נסתכל על כל הדוח. ישראל, תושבי ישראל הם בין המאושרים בעולם, עם רמת בריאות בין הגבוהות בעולם ורמת השכלה הכי גבוהות בעולם. אני מעדיף לראות תמיד את החצי כוס המלאה. אבל מצד שני, ההערות של ה-OECD לגבי הדיור אומרים שהמחירים במדינת ישראל עלו בצורה דרמטית בשנים האחרונות, ולכן משפיעים לרעה על כל השכבות בעם ישראל. עכשיו, בואו נראה ממה זה נובע. זה נובע מזה שיש במדינת ישראל עודף גדול של ביקושים לדירות. ממה נובע העודף הזה? הוא נובע קודם כל מזה שכמות הדירות המיוצרות במדינת ישראל לא מספקות את ההיצע הטבעי. משמעותו, מספר משקי הבית במדינת ישראל עולה יותר מאשר קצב ייצור הדירות. תוסיף לזה את המשקיעים שאין להם אלטרנטיבת השקעה כלשהי אחרת, ולכן הם פונים לעולם הדיור, שבו הם קונים דירה, מזכירים אותה, וזוכים בצורה כזאת או אחרת. עודפי ביקוש יוצרים בועה. השאלה, אביגדור יצחק, היא, האם הנתונים של הכלכלן הראשי באוצר, לפיהם בשנה שעברה נמכרו 120 אלף דירות, בעצם הנתונים הללו מלמדים שהציבור לא מאמין להבטחות של משה כחלון שר האוצר, שמחירי הדירות ירדו? קודם כל בוא נתקן. נעשו 120 אלף עסקאות. הרוב הגדול שלהם זה עסקאות בין יד שנייה, זאת אומרת כאלה שהייתה בבעלותם דירה והם מכרו אותם למישהו אחר. מקצתם של העסקאות בסדר גודל של 40 ומשהו אלף, בערך שליש, הם דירות חדשות. ולכן אין זה מעיד כהוא זה על מה יקרה בעתיד. זה נכון, זה נכון. אם היו מאמינים שהמחירים ירדו, אולי לא היו קונים דירות ולא משפרים דירות, כן, משפרי אבל, דיור. אבל זה לא קשור. מה שאנחנו עשינו, מאחר וכדי לפתור את משבר הדיור, אנחנו צריכים לייצר יותר דירות. זאת אומרת, אנחנו צריכים להגיע להיצע. כבר השנה אנחנו, יש לנו התחלות של בנייה שעוברות את ה-50,000 ומגיעות ל-53,000, ואני רוצה להרגיע את אנשי ה-OECD. אנחנו לכל פרויקט ממנים חברת בקרה, עשינו סטנדרט קבוע. מה עם האיכות של הפרויקטים הללו? עשינו סטנדרט קבוע. הכל מה שהבן אדם יקבל בדירה, הסטנדרט הזה הוא יותר גבוה ממה שמקבלים בדירות סטנדרטיות אצל קבלנים פרטיים. פה אתה מדבר על מחיר למשתכן. אני מדבר על מחיר למשתכן. קבענו מתווה קבוע של סטנדרט, מה יקבל בריצוף, מה יקבל בברזים, מה יקבל באמבטיה, מה יקבל במטבח, מה יקבל בכל מקום אחר. זה סטנדרט שהוא יותר גבוה לכל פרויקט. מינינו חברות בקרה שהם יביאו לנו את האינדיקציה שאכן הסטנדרטים האלה מולאו במלואם. ועדיין מחיר למשתכן יהיה זול למרות כל הסטנדרטים שאתם קבעתם? אני מדבר על זה שהסטנדרטים הם חלק מהמכרזים. בתוך המכרזים לקבלנים ברור מה הם צריכים לבנות ואיך הם צריכים לבנות, והם אלה שהביאו לנו את המחירים האלה. וכפי שראינו, באפולה, בלוד, בקריית מוצקין, בראשון לציון, בבית דגן, בדימונה ובעוד הרבה מקומות אחרים, שבהם הקבלנים בעצם ניפקו גם ירידה בעלויות הבנייה, ובסך הכל הנחות של בין 200 עד 500 אלף שקל לכל דירה, שזאת הנחה משמעותית. בחודש הבא אנחנו כבר נפתח את ההגרלות הראשונות. איפה יהיה הנחה של עד 500 אלף? אני חושב שראינו שבראשון לציון, על דירות קטנות, יש הנחה מאוד משמעותית שמגיעה גם לסכומים האלה. אנחנו רואים שבמוצקין, גם שם הגענו, באפולה, בן אדם יכול לבשת ולקנות דירה בין 600 ל-650 אלף שקל, שזו הנחה מאוד מאוד משמעותית ממחירי השוק. כך שהפלח הזה של חסרי דיור
עד סוף 2016, יקבל 70,000 דירות בהנחה שהיא מאוד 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 משמעותית. בינתיים, אביגדור יצחקי, המשקיעים, משקיעי נדל"ן חוזרים לשוק, למרות העלאת מס הרכישה שבוצעה על ידי משה כחלון בסוף יוני 2015. אז אנחנו לא כך מסכימים עם הנתונים האלה. יש ירידה משמעותית מאוד של משקיעי הנדל"ן, גם בעקבות העלאת מס הרכישה, וגם בעקבות מה שקורה בשוק, התהליכים שקורים בשוק. אנחנו רואים שבפריפריה, בחודש נובמבר, משקיעים לא רק לא רכשו דירות בפריפריה, אלא מכרו דירות בפריפריה. אבל אנחנו, בסופו של דבר, המטרות שלנו לא משתנות. כי אם לא נגדיל את ייצור הדירות, לא יעזור לנו כלום. ואם לא נטפל במרכיבים של עלות הדירה, גם כן לא יעזור לנו כלום. אבל לתוך כל זה, אנחנו מכניסים עוד שני פרמטרים נוספים. קודם כל אנחנו מאפשרים לציבור צורת השקעה שנקראת קרן ריט, שעברה בקריאה ראשונה מי כמוך יודע פה בכנסת. הקרן הזאת תאפשר להשקיע כספים שהם צמודי נדלן. אין למשקיעי הנדלן ואין לזוגות הצעירים שרוצים לחסוך לקראת דירה, שזה מאוד משמעותי. לאחר מכן יש לנו את חברת דירה להזכיר, שפועלת להקים עוד ועוד דירות בהשכרה לטווח ארוך. עשינו בשנה הקודמת כ-2,500 דירות, השנה הזאת אנחנו רוצים להתקרב ל-10,000 דירות נוספות. ואתה הכרזת לפני כמה חודשים, הכרזה לא פופולרית לפקידי מדינה, בטח לא בפקידי מדינה בכירים, שאתה תתפטר מתפקידך אם המחירים לא ירדו? עד סוף 2017 אני מתחרב שאם המחירים לא ירדו ב-15%, התחייבתי ואני מתחייב שוב, אבל זה לא חוכמה צביקה, בוא, אנחנו פה בחדר סגור, נכון? אני בגילי, עם מצלמות טלוויזיה. אני בגילי המופלג, עוד שנתיים, זה המון זמן. אני מאמין שבאמת... אולי הממשלה לא תחזיק מעמד עד אני אז. אני דווקא, אני לא הייתי פוליטיקאי, כן. אני כבר לא. אני דווקא, אם אני צריך להאריך פוליטית, אז הממשלה תחזיק מעמד. עד מתי? הערכה שלי? 4 שנים. כיוון שסך הכל המפלגות, ובראשה מפלגת כולנו, רוצים לממש את האג'נדה שלהם ולבוא עם הישגים לבוחרים? אני אומר לך, לא רוצה להיכנס לפינה הפוליטית. שאלת אותי כמה שנים, אמרת לך 4. אני חושב שזה מספיק.